אז מוקו פעמים, ברוכים הבאים לפלייג אינק איבולד, והיום חברים אנחנו הולכים לשחק בקוסטום סנריוז, והתרחיש שאנחנו נשחק בו היום קוראים לו טרגולו וירוס. עכשיו הווירוס הזה, לפי מה שככה קראתי, אני אגיד לכם ככה בקצרה מה רשום פה, זה בעצם וירוס שחי בכל מיני חיות שנמצאות במקומות חשוכים כמו מערות, כל מיני מקומות כאלה מתחת לאדמה אפילו והכל, ובעצם הוא לא יכול היה לעבור מוטציה ולעבור לאנשים ולחיות אחרות. בעצם זה נשאר רק במקומות כאלה שהם חשוכים וכמו שאמרתי לכם, מערה וכל מיני כאלה. עד עכשיו. עכשיו זה הצליח לעבור מוטציה ועכשיו זה יכול להדביק אנשים. ומה שבעצם התרחיש בעצם שואל אותנו, האם בני אדם יצליחו לקבל את הגנים מהמחלה הזאת ולחיות איתה, או שהם יתחילו לפגוע בעצמם ולהרוג את עצמם או להרוג אחרים. אז אנחנו חברים הולכים עכשיו בדיוק לבדוק את הנושא הזה. אז בואו נעשה פליי. אנחנו משחקים, אני חושב שזה וירוס. פה כבר בחרו בשבילי, בעצם זה כבר מה שאני תמיד בוחר. בואו נעשה נורמל ונתחיל לשחק. זה מה שבעצם קראתי לכם מקודם, שזה יכול לעבור עכשיו מחיות לאנשים ונותן להם כל מיני, זה משנה להם את ה-DNA. אוקיי, מעולה. אז בואו נדביק את ערב הסעודית כרגיל. עכשיו לפני שאנחנו נתחיל, בואו נראה בכלל מה יש לנו כאן. אז קודם כל צדקתי, הסוג זה של הווירוס הזה בעצם קום זה וירוס. בואו נראה בטרנסמישן. יש לנו פה דרך תולעת אדמה, דרך כנראה, כפי שאני רואה, כל מיני ג'וקים, דגים ודרך צמחים. כאן זה כמובן, זה הסימפטומים, אני כרגע לא רוצה להתעסק איתם, אני גם לא אקראי על זה עכשיו, אנחנו נקראי על זה יותר מאוחר. ו-abilities. viral instability 1, ויש לנו את ה-thermal resistance. אוקיי, אני חושב שאנחנו נתחיל עם הטרנסמישן. עכשיו יש לי רק 8 פוינטס, אז אני יכול לבחור רק את שני הדברים האלה, גם אני לא יכול לבחור חוץ מזה שום דבר אחר. אם אני אבחר בתולעת ב-F-Worm, כל מיני זה, כאילו התולעת האדמה, לא יודע. זה, אז host can infected humans, אנחנו נוכל להדביק אנשים. מה שכן, זה טוב, זה עובר דרך האדמה, זאת אומרת מדינה שנמצאת קרוב למדינה אחרת, אז יכול להיות שהיא תדבק. וזה טוב ברואל קאנטרי, או יותר נכון ברואל טרנסמישן, באזור כפרי. אנחנו בערב הסעודית, זה לא אזור כפרי, אז אני חושב שאני אתחיל דרך טרגולה פלורה 1, זה בעצם דרך צמחים כמו שאמרתי לכם מקודם. הווירוס יכול לחיות ב... צמחים שגדלים במערות, וזה טוב בכל מיני אזורים עניים כשאין הרבה אוכלוסייה. כעיקרון כרגע שני האופציות האלה לא שוות לי, בגלל שאנחנו התחלנו עם ערב הסעודית, אבל בגלל שאין לי פוינטס אז זה לא משנה, אני לא יכול לבחור משהו אחר. אז בואו פשוט ניתן לזמן פה לזרום במשחק, אני אעשה את זה אפילו עוד יותר מהיר ונתחיל ככה להדביק ונראה מה קורה עם זה. יש לי כבר 6 פוינטס. לא מדביקים בקצב מהיר בינתיים, ואני נמצא על מהירות הכי גבוהה, ככה ש... חייב לציין. עברנו מוטציה, אני לא יודעת כמה מוטציות אנחנו נעבור פה עוד. עברנו לזה ריח, כאילו סמל אחד, ריח אחד. בעצם הבני אדם שנדבקים, אז החוש הריח שלהם הוא נהיה יותר חזק, כמו למשל אצל חיות כמו כלבים, נראה לי גם לחיות, סליחה, לחתולים יש חוש ריח יותר מוגבר מאשר בני אדם. אני לא ממש רוצה שזה יתחיל לעשות לי את המוטציה פה בסימפטומים, כי יתחילו לגלות אותי ממש מוקדם ואני לא יודע איך אני מרגיש בקשר לזה.
מה שכן, עכשיו אני נלחץ על, על התולעת אדמה הזאתי. נוכל, בעצם לפי זה אני רואה שאנחנו, אם אני הולך בעץ הזה, אז אנחנו בעצם מדביקים כאן חיות. ושם זה צמחים. עכשיו, בוא נראה מה שווה לי. אם אני לוקח את, את האחברים, הם זזים תחת, כאילו מתחת לאדמה, וזה יכול להדביק לי, שוב, כמו שאמרתי לכם מקודם, מדינות שהן קרובות אחד לשני. בואו ניקח את זה, אחר כך אנחנו נעבוד על הלייבסטוק. משם זה בעצם כנראה ילך לפרות, כבשים, תרנגולים, וכל החיות, חיות משק בעצם. לייבסטוק זה חיות משק. בקשר לתרופה אנחנו בינתיים בסדר, מקווה שזה יישאר ככה. כי אני רואה שאנחנו לא מדביקים בקצב כל כך מהיר, אז אני קצת דואג שיעלו עלינו קצת מוקדם מהרצוי. מה שכן, עברנו לאיראן עכשיו. חשבתי שכבר התחילו לגלות אותי. עברנו מוטציה, בואו נראה עוד הפעם למה עברנו. עברנו לזה. פוטופוביה. זה בעצם גורם לעיניים להיות יותר רגישות לאור. זה בעצם גורם לאנשים פחות לעבוד, למשל על מחשבים וכאלה. הם לא יוצאים כמעט מהבית. זה מוריד את האינפקטיביטי. הסביריטי כבר בכזה אזור ש... אני חושב שהם יתחילו לעלות עליי עוד מעט. נראה לי אם זה יעשה עוד מוטציה אחת פה באזור הזה, אז זה כבר ממש יתחיל להיות מורגש. מה שכן, אני אקח את, את הדגים, כי מה שרשום כאן, שדגים, דגי מערה קוראים להם, יכולים להתפשט לכל מיני דברים אחרים שנמצאים במים, שהם לא... דגים, וזה טוב באזורים שהם humid, אזורים חמים, ואנחנו גם נוכל להדביק דרך המים, שזה ממש טוב בערב הסעודית, כי זה אזור שהוא humid. לא, סליחה, הוא לא, הוא arid, הוא לא humid. לא משנה, עדיין זה יכול לעבור דרך דרך מים, אז אמור להדביק אולי דרך ספינות וכאלה, אני לא יודע. עכשיו, עברנו ל... לא, חשבתי עברנו לישראל, אבל עברנו לאיג'יפט. למצרים. הנה, עכשיו אנחנו קצת מדביקים יותר. עברנו גם לברזיל. וגם עברנו לעוד מוטציה, שעברנו לשמיעה. השמיעה בעצם מתגברת. בעצם הם שומעים כל מי שהולך מאחוריהם, כל מיני דברים כאלה. אוקיי, בסדר, קצת חושש, אבל בסדר. בואו נדביק את הלייבסטוק. עוזר לי ברול קאנטריז. הנה, אתם רואים, מפה אנחנו כבר עוברים לחזירים. בואו נמשיך עם החולדות, כי... חולדות או עכברים, כי... זה עוזר לי להדביק, למשל... הדבקנו את איראן, אז מאיראן אנחנו יכולים נגיד למשל להדביק את אפגניסטן או את פקיסטן או סנטרל אייז'ה וכל מיני כאלה, זאת אומרת זה יכול ללכת מתחת לאדמה ופשוט לעבור לאזורים האלה. זאת אומרת פיזית זה לא יכול לעבור נגיד לארצות הברית כי יש מים באמצע, אבל הבנתם את הקטע. טוב, אז בואו נמשיך. אנחנו עכשיו מדביקים בקצב קצת יותר מהיר. אז אני קצת יותר שמח. העברנו כבר מטוס, אומייגאד, אומייגאד, תראו מה קורה פה. תראו מה קורה פה, אוקיי, מפחיד. בבת אחת הדבקנו מלא מלא מדינות. מה שחשוב לי אבל זה לראות שאנחנו עדיין מתחת לרדאר, שעדיין עוד לא עלו עליי, ובינתיים לא עלו עליי. מעולה. אז יש לי 45 פוינטס, בואו נמשיך. אקוואטיק 2. זה עובר דרך סלמנדרה ו...
כל מיני דברים כאלה. בסדר, ניקח את זה, בואו ניקח גם את החזירים. וכרגע אין לי עוד פוינטס. אביליטיז, מה זה אביליטיז? אנחנו עוד לא נגענו באביליטיז בכלל. אוקיי, האוויר על אינסטביליטי זה בעצם גורם ליותר מיוטיישן. זה משהו שאני מאוד אשמח לעשות את זה בהמשך. שהווירוס לא יהיה תחת שליטה וכל פעם ישתנה בפני עצמו, כי אם הוא ישתנה עכשיו, זה, אנחנו פשוט יגלו אותנו מוקדם מדי. אוקיי, אז אנחנו בינתיים לא נבזבז את השש פוינטס האלה. אני אקבל לו קצת פוינטס ונראה על מה אנחנו נבזבז אותם. סנטרל אייזיה ממש נדבקת בקצב מהיר. הופה, עברנו גם לאיסלנד, לרוסיה, לכל מיני מקומות כאלה ואחרים. עוד לא עברנו לגרינלנד, מקווה שאנחנו בדרך לשם. עברנו עוד פעם מוטציה ואומייגאד, תראו כמה פוינטס. לרגע לא הסתכלתי על המד של הפוינטס, הסתכלתי על מה קורה פה בעולם ותראו מה קרה. מה שכן אבל עלו עליי. אמנם 7 שנים ייקח להם לעשות את זה, אבל בגלל שיש לי הרבה פוינטס, אנחנו נעשה דבר כזה. אנחנו נעשה ג'נטיק הרדנינג, שיותר קשה להתחיל לעבוד על תרופה, זה מאוד חשוב. אנחנו נעשה דרג רזיסטנס, בעצם אזורים שהמערכת הבריאות שלהם יותר טובה, ויש להם כל מיני נוגדנים, כל מיני תרופות וכאלה, נגד וירוסים כאלה ואחרים, אז זה יעזור לי בזה. ובואו נעשה גם את הג'נטיק רישאפל 1. לא נעשה בינתיים 2. מה שכן, בואו נראה מה זה עושה. Advanced Mutation. זה קשור למוטיישן, למוטציות, אני כרגע לא רוצה. בואו נעשה את זה. Host Develops a Better Thermal Resistance. פה אנחנו כבר עוברים לחום וקור. זה בדיוק מה שחיפשתי. לא הבנתי איפה זה נמצא, אז הנה זה איפה זה נמצא. ויש לנו אפילו קור אחד, עוד קור כאילו. קור מספר 2, משום מה חום מספר 2 אין לנו. יש לנו קור מספר 2, מקווה שזה ידביק עכשיו את רוסיה קצת יותר מהר, ורוסיה תדביק לנו את גרינלנד, מקווה. טוב, הם התחילו כבר לעבוד על תרופה, אבל ייקח להם 8 שנים בינתיים. בינתיים זה נשמע בסדר. גם יש לי יחסית הרבה פוינטס שאני יכול... לעבוד איתם. עכשיו עברנו גם לגרינלנד, אני שמח. יש כבר 101 פוינטס. אני ממש מקבל פה מלא פוינטס, אני לא יודע למה, אבל כמו שאומרים אני שמח. אז בואו נעשה את הקור 2. בואו נעשה... בקטע של ההידבקות, כמה נשאר לי להדביק? בעצם הדבקנו את כל המדינות. אז אני רוצה כבר אז להתחיל, אז כל הדברים האלה כבר לא כל כך שווה לי, הטרנסמישן. אנחנו יכולים לעבוד עכשיו רק על הסימפטומים. או שאני כבר יכול לעשות את הווירל אינסטביליטי. בעצם פשוט לגרום לווירוס להתחרפן ופשוט להשתנות בפני עצמו. וככה אני אחסוך גם פוינטס. אז בואו נעשה את זה, בואו נעשה גם 2 וגם נעשה 3. פה גם בואו נלחץ על ה-Advanced Mutation. ואז כשזה עובר מוטציה, אז יש לי 50% שזה יעבור פעמיים מוטציה באותו הזמן, אז זה ממש טוב. ומשם אני אחסוך כסף, אנחנו צריכים 32 פוינטס, ואז אנחנו נעשה ג'נטיק רישאפל 2, בשביל טיפה עוד להילחם נגד התרופה. כרגע אני עדיין עוד לא הורג. הנה, ארצות הברית מתחילה להידבק בקצב מהיר. הופה, מתחילים למות חברים. קנדה משום מה היא כזאת היא לא ממש נדבקת. מקווה שזה ישתנה במהירות. מה שכן, יש לי קודם כל 72 פוינטס, אבל אני רציתי רגע לעצור פה. כי אני רוצה רגע לראות, זה עובר הרבה מוטציות עכשיו, אז אני רוצה לראות בדיוק מה זה עושה. זה פשוט ממשיך כאילו כאן. אוי, אם אני אקח את הקוף הזה... זה ייתן לי הרבה סביריטי, זה מה שאני צריך. בואו נעשה את זה. longevity.
אוקיי, טוב, בואו בינתיים נהיה עם זה. הנה, פתחנו שם איזה משהו. נראה שפתחתי, הנה, פתחתי עוד שתי טרייטס. זה מה שהם התכוונו. זה מה שהם התכוונו. מיוטנט צ'ילדרן. ילד שעבר מוטציה. לילד הזה אין לו שיער. Needed for good ending. זה סוף טוב. זה כנראה סוף לא טוב. אבל איפה הקטע של ההריגה? אנחנו עדיין עוד לא הורגים. לא יודע בדיוק מה קורה כאן. בוא נלך על ה-cave life. חיי מערה. הנה, כאן זה הורג. Lake of... זאת אומרת, אין להם כל כך הרבה אוכל. חלק מהם פשוט ימותו מרעב. אוקיי, בואו נלך על זה. זה לפחות ייתן להם קצת... הנה, זה גם עבר מוטציה בפני עצמו, נראה לי. זה טוב בשביל האנדינג הטוב. טוב, בואו נעשה את זה, זה פשוט גורם להם... הם נהיים פשוט עייפים, הם לא יודעים מתי בוקר, מתי לא בוקר. בואו נעשה את זה, בואו נעשה את זה ככה, יאללה, לדרך. בואו נעשה גם את זה. טרנסמישן, מה זה עושה? הנטינג, טריינינג. יוצא משהו שהורג, הנה, זה הורג. אקוואטיק 3, קייפיש אנד משהו מוטייט אנד ביקאם ורי דנג'רס. אוקיי, בואו ניקח את זה, זה ככה יתחיל לגרום להם למות. בעצם אם אתה בוחר בתרחיש הזה סוף טוב, אז אתה בעצם נלחם נגד הדבר הזה שיצרת, כפי שהבנתי. ואם אתה בוחר בסוף הרע, אז אתה פשוט גורם להם פשוט למות. שזה מוזר, כי אם אני כבר התחלתי להדביק אותם במוטציה, אז למה שאני פתאום מתחרט ואני אגיד שאני רוצה להילחם בזה? נראה לי קצת מוזר. טוב, אז עכשיו הם מתחילים למות יחסית מהר, אתם רואים? אני ממש שמח, אני גם הפוינט עולה לי. אני רוצה טיפה להילחם נגד התרופה, יש לי את זה, Genetic Reshuffle 2, אז בואו נלחץ על זה. זה יוריד את זה קצת, לא יוריד את זה בהרבה, אבל בסדר, גם משהו. הנה, זה עבר לאיזה מוטציה, לאיזה משהו, והאנשים מתחילים למות ממש מהר. בואו ניקח את זה, קמפס. בעצם אנשים בונים לעצמם נשקים, כל מיני קבוצות קמים אחד נגד השני, מתחילים להילחם. Hell yes. Hell yes. יאללה, בואו נעשה את זה בכל הכוח. באמת אני יכול להשאיר את זה ככה והם פשוט ימותו בעצמם. אבל אנחנו ממשיכים לקבל מלא מוטציות, שזה ממש טוב. בואו נבחר את זה אולי. זה בעצם גורם להם להיות סוג של כמו זומבים כאלה, מתחילים לאכול בשר נע וכאלה. וזה... הם מתחילים להיות קניבלים. אוקיי, אז פשוט תאכלו אחד את השני. הנה, הם כבר מתחילים ליפול כמו זבובים. תרחיש ממש מגניב, יש פה הרבה דברים שאפשר לבחור. מן הסתם גם אפשר לבחור בסוף הטוב, אני בחרתי בסוף הרע. תראו כמה פוינטס יש לי, אנחנו מקבלים פה מלא פוינטס ואני לא ממש צריך אותם, כי תראו, נשאר פה כמה 50 מיליון אפשר להגיד, הנה 50, פחות מ-50 מיליון אנשים שנשארו. מבחינת התרופה אתם רואים שכבר אף אחד לא עובד על זה, אז אנחנו אפשר להגיד שניצחנו. אני אפילו כבר לא אשתמש בפוינטס בשביל לשדרג שום דבר, כי אין טעם. נשאר לנו פה כמה 2 מיליון אנשים, אנחנו פחות ממיליון, ואפשר להגיד שחברים... סיימנו את ה... הרגנו את כל האנשים. בעצם סיימנו את האנושות. אנחנו כמה ב-5,000 ובום, סיימנו, ויקטורי. אז זהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.